16 בת 17, באמת לא חשבה. אני מבקש שתגמרי למה. אם הם יראו מה שאנחנו עושים הם לא יוכלו. רוצה גם כן? לא? אנחנו באנו לאכול, מה חשבת שאנחנו נצלם? רגע, לעשות לך? תראה, תצלם אותו מורחת, תסתכל איזה יופי, תראה איזה יופי. אוי, לא, ברצינות. אוי, אמרתם את החגיגה? שאני אמור. נו, אני לא נמצאת פה בכלל. אני אהבה להמשיך. בלי להשתולל, רק לשתוק אותה. זהו. טוב, בלי לעשות שום דבר. שמתי. להפך, זה מוכרח להיות יותר יפה וצולם עם הרעיון. הוא לא עושה שום מרקע, מה שהולך פה זה עשוי. אבל אי אפשר ככה, נו, יושב ראש של הנהלה של בית יושע שלא מלחץ. זה ככה ללכת. נו, מה יש לך? לא, זה בסדר, זה בסדר, אני הסתכלתי. מה שהוא לוקח זה בסדר. לא, ברצינות, נו. יוסי, כמה מהם? שנזכה לחגוג את חגיגות 100. אמן סלע. זה הכל. וזה ברכת יושב ראש האגודה של בית יהושע לחגיגות היובל. שתחזקנה ידינו להקים ולפרק אירועים וחגיגות מהסוג הזה. ושנזכה להוציא הרבה כספים בחגיגות 100. עם פיצ'י ועם אריק ועם נדב הקטן. וכל הצוות הנפלא שעבד פה בהכנת החגיגות האלה, בתערוכה הזאת, בהפקה הזאת. בבית יהושע הזאת, עלו והצליחו! אמן. טוב, אתה באמת צילמת? אני לא יודע מי... אני לא הזמנתי. לא הזמנתי. ולא, אף אחד לא קיבל הוראה להזמין. אולי מישהו פרטי. לא, 100 כאילו שם בפריזה. אז אולי הוא חושב לגמור באופן פרטי, זה לא אומר... מה, זה לא אנחנו. אנחנו, מי שהזמין את זה ישלם את זה בכיס, אני לא יודע. בדיוק אנחנו לא... אוי! בא מאוטו בנסיעה. אתה רוצה שאני אעשה לך טנדר? בילה. טנדר יש לנו. טנדר שלך. הלוא ביום הוא יכול לצלם בלי חשמל. לא, בערב כבר לא עולה, יש לי. ברגע שזזתי מהרן כל לא שואל. אני אלווה לך פספר ב100 שקל. מה? לאירוע? כן! מאיפה נזכרו בו 30 שמות? 30 שמות, וזה, אני אומרת לך... רגע, חנה, אני אביא לך ליפה עם... לא יודע שהמסכן איש כל כך הרבה עובד, חבל שמישהו לא עזר לנו. לא אמרו, אז לא יכול? לא אמרו. חנה! אומרים השם הזה, גם השם הזה וגם השם הזה, וזה לא. אני אביא לך... ראית שאני עושה? נתן איפה המעבד השני? רק יש לנו עוד מסוגל להשמיע משהו? הייתה לו תקופה נורא קשה עכשיו. כן. גם מילה וגם סוף שנת הסרטון. בסוף, את יודעת את מי שכחו? את הרמב"ם. אני כבר להוסיף, אבל הוא כבר לא יהיה בעלי.
בגלל זה מנהלים פשוט לקחתם את השור? יוסי, אתה הורס את הדשא. בחייך. הדשא רק רובה נחת מזה. חביבה. מה? תקחי לנו בכלל זמן. אין לי, מה, אתה רוצה לא למשוך? מיכל אחת. עד אתמול את היה. מה? מיכל, ולנסיה. אוי, בחייך, מה, היה לי ולא הייתי נותנת, זה מספיק. ומה אם אתה פוזר דם? אני חושב שזה סבון טוב. לא, שאני אמות! חבית, מה חבית? תפתח את הברז, לא כמו שיהיה ברז. מותק, אני את הברז שלי פתחתי, עכשיו אתה... תפתח למטה, נו, ראיתי מה מה אתה שאתה מנהלים עשית את מהברז זה? שלך. יוסי, יוסי, אני רוצה מפה מבית הכנסת, אני יכולה לקחת? מה? מפות מבית הכנסת, אני יכולה לקחת? שיני זה של טרומה. אבא שלי? רק את בוא, טרומה. אבל הכנסת של אבא שלו! אז הוא הגבאי, נו, מה את עושה? יופי. שחילקו את התפקיד של גבאי, איפה היה פרץ? הוא חזר בתשובה. חזר בתשובה. אביבה, תקחי. והוא חזר לבית כנסת. אתה רק תשימי חלק לספק. יש שבת הופעה בבית כנסת, יש בר מצווה. איזה הופעה? בר מצווה יש. כן, של אורי גזינגר. אני מקבל צמא של מים. רוצה שיבוא אליך? רקס? בוא. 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 הוא נוסע להצטלם. רקס? עוד פעם, חדות. שלא יעברו אנשים עכשיו. הוא עם האח שלו, עליי? גם עליי. יאללה, בסדר. הוא ניגש איתם במצלמה, בלי אור לבית הקברות. כן? אני אביא לך אותה. יש לך אקסטרה לעשות, מה נו, מי מתקלח? בואי, המכוערת, בואי. בואי, רוצים לצלם אותך, בואי. את הביקיני המרשים שלך, בואי. די, בוא הנה. בוא הנה. לא, אני רוצה להצטלם. בוא תציצו שמו. אז בואי תתלכי. סליחה, אבל איפה עם רותי? בטלוויזיה. מחר בערב. לא בטלוויזיה, במושב. למה? למה? עושים סרט. למה? תעשה את אותו מקלחת, נו. למה מה את מתביישת? מה, כל המושב תראה אותי? לא, חצי מושב. אל תחייך. את רוצה כל המושב? לא. חצי מושב. למה אתם צריכים להראות את זה בכלל? יאללה, מיכל. זה הולך לחו"ל, מיכל. מה? זה הולך לחו"ל, קדימה. תתרחק פה. אבל אתה צריך מישהו מבית יהושע. נו, קדימה. צריך מישהו מבית יהושע. הרבה זמן, תשיר. יש כוכב קולנוע. כמה צריך להיות את האנשים? עוד. תבן, עוד. אל תוריד את המכנסיים. אבל יש לי אף בואו, תעמדו כולכם פה, נו יאללה. זהו! בסדר. גם אתה. הנה, עוד אחד. טוב, מה אתם? כולכם מתקלחים? עוד. ביי להתמודד. אל תעשה פיפי. עוד? כן, תרביץ. איזה קור! אז עכשיו בואי, תראי כולם משנים. בואי תיכנסי, או שניגש אחריו. עוד! די, לא צריך את כולם, לא צריך. אחי, זה מים קרים! מה? מה אני קוראת לבריכה? תעשה את החלק מולה. מה?
לעשות עוד קצת! טוב, אני מסכימה לתוך המים. היא מעמידה תנאי, במקום לבקש שיצלם אותה. טוב, בן, אתה רוצה שפה? מתי אתם מראים את זה, יוסי? היום בערב? מתי? עד שהוא יאריך אותה. אם האוטובוסים יהיה בית הכנסת למה? לבית ה... תקפצי על הבטן! תצעק לה שתקפוץ. תקפצו, לא! תקפצי! יוסי, אתה רוצה... את הקללה לא מקליטים. להופיע מה? תעצר את הבית יהושע? עכשיו? קודם ששחיתי עם בגד ים, עכשיו נצטרך. יאללה! זה שריר! עכשיו תשחי, תשחי! תצלם את חגי. חגי. טלוויזיה? צור, תן להם קצת, תרשום על בית יהושע. מדברים על הבריכה. זה כן. בוא. בוא יוסי, אני עושה תמונה איתך. תסתכל על זה. נו, ומה עם נטיית עצים? אולי נטע פה כמה עצים? בסדר. תגידי, לא נעשה מזה מחסן עם משהו? כן. אבל מצאתי 5 ארגזים לא, מה זה? ואיפה הם? הם במחסן שם. למעלה. בוא, צריך גם מה עם המשטח שרצינו שם לעשות? אז אין לו עוד את בטון. מה? הוא יהיה בשבוע הבא, יהיה לו. הוא יעשה פה משטח. בסדר גמור. מה עם אלי? עם כל הכיסאות שלו? אלי לא בא. הוא לא בא? לא, עוד לא. כמה אירועים יש לו כבר? אבל יש חודש עכשיו אין לי אירועים. ילדים, מה העניינים? טוב, זה מספיק לנו. זהו, יופי, תודה רבה. עכשיו צילמת את ועדת הבריכה. בסדר, עונה? לא מפונה, אנחנו לא נותנים לי כאן. אנחנו לא מוכרים כאן. אתה רוצה לצלם? ביי. צלם, צלם! היי! צלם אותי, אורן! עוד פעם.